התחלנו שבוע שעבר תורה למד ג' בליקוטי מוהר"ן, ואנחנו באמצע. למעשה זה מתחיל נושא חדש, אז לא אין צורך לחזור. ורבנו אומר, הנה יש שני מיני ימים, ימי טוב וימי רע. כמו שכתוב בקהלת, ביום טובה יהיה בטוב וביום רעה ראה. אנו שצריך האדם להסתכל שם היטב היטב. בוודאי גם בימי רע ימצא שם הטוב. ומה זה הטוב? תורה. והימים נקראים מידות, כמו שכתוב, ומידת ימי. והמידות הם התורה, כי הוא הייתה, כי התורה כולה היא מידותיו של הקדוש ברוך הוא. כי התורה מדברת מאהבה ואירה או שאר המידות, ובה ברא הקדוש ברוך הוא על מין, את כל העולמות. כמו שכתוב, והיא אצלו אמון, אל תקרא אמון אלא אמן. ואותיות התורה הם מחיים כל דבר. אלא שככל שהמדרגה יותר למטה, אותיות התורה שם הם בצמצום ובהסתרה יותר מאשר במקום רוחני יותר. ואינם מהירים כל כך כמו למעלה במדרגה העליונה. כדי שלא להשפיע אור, אור וחיות יותר מהראוי. נמצא אפילו במדור הקליפות, היינו בימי הרע שהם מידות רעות ולשונות אקום, שם יכולים למצוא אותיות התורה. אבל מחמת ריבוי הלבושים וגודל הצמצום, אינם נתראים אותיות התורה, היינו ימי הטוב, על ידי ימי הרע והחושך השורה עליהם. אבל אומר רבנו, אבל מי שקופה את יצרו הרע, היינו ימי הרע, היינו מידות רעות, ככל שאדם זוכה יותר לתקן את המידות, וכמובן גם יתרק מתאהבות מיותרות של העולם הזה, אז אומר רבנו דבר נפלא, אומר, אזי הרע נתבלבל לגמרי נגד ימי הטוב שבהם, והאותיות בולטות ומהירים ביותר. גם במקומות החשוכים ביותר מהירים שם אותיות התורה. ונתבטל הרע ונשארים אותיות התורה לבד. ואז מקבלים אור רב מלמעלה, ונמצא זה שקופה את יצרו, היינו שקופה את ימי הרע, כשהוא מדבר עם אקום או שורה מידותיהם, אז היי תכף הרע ששוכן על הטוב. היינו אותיות התורה נתבטל ונופל, ואותיות התורה בולטים, וזה מה שכתוב בזוהר הקדוש, פרשת לך לך, ברכו השם מלאכיו גיבורי כוח עושי דברו, אילן אינון דמתגברים על יצרון. אלה שמתגברים על היצר, אינן דמיין למלאכים ממש. הם דומים ממש למלאכים. ולא היה שום אדם יודע מהם מחמת ימי הרע שהחשיך עליהם. וכשבא זה האדם שהוא דומה למלאך השם צבקות, על ידי שקופה את יצרו, היינו ימי הרע, אז היי הרע מתבטל, נכפפים ונתבטלים, ונשארים אותיות התורה בולטים. זה היסוד הראשון שנראה בהמשך התורה. רבנו אומר, הוא מתחיל את הקטע הזה, שיש שני ימי, מיני ימים. יש ימי טוב ויש ימי רע. ומיד רבנו אומר, על פי מה שכתוב בקהלת, וימי טובה יהיה בטוב, ובימי רעה ראה. ורבנו אומר, הוא צריך להסתכל היטב היטב. כמה נקודות של קצת להתבונן בדבר הזה. דבר ראשון, אנחנו רואים שיש לנו ימים טובים ויש לנו ימים לא כל כך טובים. זה חלק מהמציאות שלנו שאנחנו חווים כל החיים. השאלה, מאיפה זה נמשך שיש ימים טובים ושיש ימים לא טובים? כי לכאורה זה לא, הרבה פעמים זה בכלל לא קשור אלא משהו שעשינו. הפוך, יש ימים שאדם עושה את כל המסירות נפש, כל ההשתדלות לעשות טוב ולהיות בטוב, הוא גם מצליח להיות בטוב הזה, במידה זו או אחרת, הוא בטוב. והוא בטוח שזהו, זה כבר שלושה ארבעה ימים רצוף טוב, אז זאת אומרת שזה, זה על פי, מה? חזקה. חזקה. בגמרא כתוב ששלושה ימים זה כבר חזקה. שור שנגח שלוש פעמים, זהו, שור מועד. אז יש חזקה. ואדם פתאום קם ביום רביעי בבוקר, ואפילו את קודם כל לא זוכר איך קוראים לו, לוקח לו זמן להתאושש. אחר כך, התפילין מונחות על השולחן, הוא אפילו לא זוכר בכלל מה זה התיק הזה, בקופסאות השחורות בתוכם, פתאום הכל נלקח ממנו, וכשזה נלקח, אז הוא חוזר גם כן. היצר הרע לא התפטר, עדיין לא. בעזרת השם, אנחנו מקווים שבקרוב הוא יתפטר, אבל בינתיים הוא עוד לא התפטר, חוזר עם כל השיגונות שלו. ואז מתחיל בחינה של ימי רעה. השאלה, זה שזה כך אנחנו רואים,
אנחנו חווים את זה. אבל למה זה כך ומאיפה זה נמשך הבחינות האלה, הדבר הזה? הימי טוב והימי רע. תראי, כמובן יש בזה דברים מאוד מאוד עמוקים בדבר הזה, אבל למעשה הכל, זה מתחיל מחטא אדם הראשון ונמשך כל נשמה. אנחנו מן הסתם היינו פה כבר כמה וכמה פעמים בעולם, אז עוד סברנו, וצריך לתקן, צריך לתקן עוונות. ואפילו מי ש... למרות שזה, שוב, בדורות שלנו זה מאוד נדיר, אבל אפילו אם יש מישהו שהוא לא חטא בדורות שלנו בגלגולים קודמים, הוא צריך לתקן את חטא אדם הראשון. כי בשאר הגלגולים, רבנו ארי כותב, שבשעה שאדם הראשון חטא, כל הנשמות היו כלולות בו. ואז כשהוא הלך לחטוא, אז היו נשמות שברחו ממנו. זה מה שנקרא בלשון המקובלים סוד הזיער העילה. אנחנו לא ברחנו, אנחנו ודאי לא ברחנו, אין לנו ספק שזה לא אנחנו שברחנו. ואז נמשך אצלנו בחינת הימי רע כדי לתקן בעצם עד חטא אדם הראשון. ולכן הקדוש ברוך הוא, ועיקר עבודתנו בעולם הזה זה לתקן את הבחינה הזאת. לכן הימי רעה זה תיקון גדול מאוד. אם נדע, נזכה לעשות מה שצריך, זה תיקון גדול מאוד. ולמה יש לנו ימי טובה? למה, בשביל מה יש ימי טובה? כדי שיהיה לנו כוח לעבור את הימי רעה. זאת אומרת, באמת התכלית היא, באנו לתקן, והתיקון הוא דווקא בצמצום, בהסתרה, בהתמודדות ובקושי. אבל אדם, אם היה כל הזמן רק ימי רעה, לא היינו מחזיקים מעמד, לא היינו יכולים לסבול את זה. לכן יש ימי טובה, ואם בימי טובה יהיה בטוב, כמובן תקבל את הטוב שיש בימים האלה, יש לך סייעתא דשמיא. במחשבה, בלב, לקיים מצוות, ללמוד תורה, להתפלל, תהיה בתוך הטובה הזאת. אתה מקבל כוח, אדם מקבל כוח שהוא נמצא בימי טובה, הוא נמצא בתוך הטוב, אז הוא מקבל מזה כוח. אבל צריך לדעת שכל אדם, לפי שורש נשמתו, צריך לעבור בחינות של ימי רעה. רבנו ארי כותב שיש נשמות יחידות, זה נדירות מאוד, זה לשון הזוהר זעירין אינון, מעטים הם, שהם, בגלל שהחלק שלהם בחטא אדם הראשון הוא מאוד מאוד קטן, אז לכן גם התיקון שלהם בעולם הזה הוא מאוד, באופן יחסי מאוד קל. זה נקרא סוד הינוקה, שכתוב בזוהר הקדוש, שילדים בני 4 ו-5 היו מלמדים את התנאים סודות התורה. אבל איזה לא טבעי, זה לא המהלך של ההנהגה הרגיל. אז רבנו ארי מסביר את זה, אנחנו לא מהנשמות האלה. עכשיו, מה החלק שלנו בחטא אדם הראשון? צריך לדעת, זה סודות מאוד מאוד גדולים, אנחנו לא יודעים את זה. היום אנחנו לא יודעים מה האדם צריך לתקן. לפי מה האדם כן יכול לדעת? לפי הימי רע, לפי הניסיונות שעוברים עליו, לפי זה הוא יכול לאט לאט להבין מה הוא בדיוק בא לתקן. גם כשאדם מתקן, לא בהכרח שהוא יודע מה הוא צריך לתקן, אבל עם הזמן יכול להיות שיגלו לאדם איזה נקודות פרטיות הוא בא לתקן. איך אפשר לזהות את זה? לפי הרע שמתגבר עלינו. לפי הרע שמתגבר עלינו, אנחנו יכולים לראות מה באנו לתקן בעולם. ואז מתגברים עלינו ימי רעה. אז רבנו אומר, הוא באמת... תדע, גם בימי רעה יש טוב גדול מאוד גנוס שמה. מה הטוב שגנוס שמה? שאם נזכה להתמודד עם הנכון, עם הימי רעה, זאת אומרת עם היצר הרע, נזכה להתמודד, אדרבה, נקבל תוספת של קדושה מאוד מאוד גדולה, דווקא מתוך המעבר הזה. ובמקום אחר, רבנו כותב, דווקא במקומות איפה שקשה לאדם, שם הוא יכול לקבל את עיקר השפע שלו, ועיקר הקדושה והרוחניות שלו, הוא יכול לקבל דווקא מהמקומות האלה, במעבר הזה. כמובן, אנחנו לא, ודאי שאף אחד לא בוחר לרדת לימי רעה, אבל זה בא ממילא, זה לא צריך לבחור את זה, זה בפרט בדור שלנו, אף אחד לא צריך לבחור את זה, זה כבר מגיע לבד, הבחינה הזאת. רק, ככל שהדורות מתקרבים לקראת הגאולה, ואנחנו מאוד מקווים שאנחנו כבר מקווים, אנחנו לא יודעים בדיוק, אבל אנחנו מקווים שאנחנו לקראת הסוף, ככל שמתקרבים לקראת הגאולה,
הימי רעה, זאת אומרת ההסתרה והניסיון והקושי הולכים ומתגברים מאוד. זה הולך ומתגבר, וזה מה שחזל אמרו, עקבת עדי משיחה. יאיתי ולא החמינה, יבוא משיח ולא יהיה בניסיונות שלפני הגאולה. על זה התנאים והמוראים אומרים כזה דבר, שהם היו קדושי עליון, הם פחדו, חששו מהמציאות שבה אנחנו נמצאים. אז ובאמת, המצב והבחינה היא שאנחנו לא יכולים לברר ולעשות את העבודה לבד. באמת אנחנו לא יכולים לעשות את העבודה הזאת לבד, כי היא כל כך קשה מכמה בחינות. הקושי של הבירור של העקביים היא קשה מכמה בחינות. א', היא קשה מצד הלב. מה זה הקושי שבלב? הקושי שבלב זה שאין חיות שבקדושה. אדם, כשאדם נמצא בתוך המציאות הזאת, רבנו אומר, אם הרעה זה הקליפות, זה הסתרה. אז אין התעוררות של הלב בכלל לעבוד את הקדוש ברוך הוא, כי אין גילוי שם, זה דבר אחד. וגם אם יש לפעמים כן איזושהי התעוררות בלב, יש בעיה עוד יותר גדולה מזה, שיש הסתרה על הדעת. כי אנחנו לא יודעים איך להתמודד נכון במצבים האלה. כי יש יצרה שהוא, אומנם הוא חזק, אבל הוא פשוט. זאת אומרת, יודעים, כן, זה יצרה. שאדם רוצה, מתנהג במידות שלו מאוד לא בסדר, או שיש לו תאוות, אז יש לו שכל, אני יודע, אז אנחנו יודעים. זה לא טוב, זה לא אמת, זה אנחנו יודעים. הבעיה היותר קשה עם היצרה, שהוא מבלבל אותנו בדעת. מכיוון שהוא כבר נכנס גם לדעת שלנו, והוא, השורש שלו זה בעץ הדעת טוב ורע, ובגלל שהרב האטומי מתבלבלים, הוא מבלבל אותנו בכלל מה לעשות. זאת אומרת, אדם מגיע למצב שהוא גם לא יודע מה לעשות בתוך המצבים האלה. וזה קושי יותר גדול, לדעת מה לעשות, מה העצה. אני, הרבה מספרים, מן הסתם, לכל אחד מאיתנו זה עובר, כל אחד בבחינות מסוימות. בן אדם בא ואומר, אני אלף פעם, ואלף תפילות, ואלף פעם ניסיתי להתגבר על מידת הכעס. ואחרי 500 פעמים, ראיתי שזה מתחיל, ברוך השם, מתחיל לעבוד, אני מתחיל להשתפר במידת הכעס. הגעתי לפעם ה-800, משם כבר הפכתי להיות, בפנימיות שלי, איש העולם התחתון. אני כמעט רוצה להרוג אנשים, כבר מרוב כעסים והקפדות. עכשיו, מה קורה במצב הזה? אדם אומר, רגע, לפי העצות, לפי הדרך של התורה, אני רואה, זה לא מועיל. ואז היצרה יש לו תורה שלמה על זה, על הלא מועיל יש לו תורה שלמה. זה, לתורה הזאת, הוא קורא לה, בליקוטי סמך מים, זה כתוב על התורה הזאת, בוודאי ובוודאי שיש יוש. זה, ככה התורה הזאת נקראת. אם מישהו יצא לו לראות את זה, לא מומלץ לקרוא אותה. הבעיה שהוא מקריא לנו את זה פה במוח, הוא מקריא לנו כל פעם את התורה הזאת. אז הוא עושה לנו בלבולים מאוד גדולים בדעת. אז הוא גם מכביד את הלב, וגם בלבל אותנו. והבלבול וההכבדה בלב היא כל כך גדולה, עד שבעצם מבחינתנו זה בלתי אפשרי לברר את זה ולתקן את הבחינה הזאת. ופה רבנו רומז, רמז גדול מאוד. אומר רבנו, ויש גיבורי כוח עושי דברו, והוא מביא את לשון הזוהר הקדוש, אילן זה אלה, אינון דמתגברים על יצרון, והם דומים למלאכים ממש. ואז הם זוכים לגלות את התורה, את הקדושה, מה חבוי בתוך ההסתרה הזאת. הרמח"ל בספר אדיר במרום, הוא מביא את זה מהזוהר, הזוהר בפרשת שלח לך, סליחה, בפרשת פנחס, זוהר בפרשת פנחס, שם הוא מביא מה זה הבהרה והערה למה שרבנו אומר פה. שם כתוב שכדי שאנחנו נוכל לעבור, אנחנו חייבים לעבור את הימי רעה, כי זה התיקון שלנו, לשם כך באנו לעולם. אם לא נעבור את זה, פשוט לא עוסקים בתיקון שלנו. אבל שם הוא מביא, הרמח"ל, בשם הזוהר, הוא אומר, כדי שאנחנו נוכל לברר את זה לטוב, הוא אומר, לפני זה הקדוש ברוך הוא מוריד צדיקים גדולים מאוד אל המקומות האלה. הוא מעביר אותם את כל ההסתרות שאנחנו צריכים לעבור, והם, להם כן יש את הכוח להתגבר על הימי רעה, על היצר רע שיש במקומות האלה. ואז, ברגע שהם התגברו, מה הם בעצם פעלו? מה הפעולה שלהם? הם פתחו בתוך המקומות האלה נתיבים לכל נשמות ישראל. עד שה...
אבל המקום השלם ביותר, שכולל כבר את כל ההסתרות, זה נשמת משיח בעצמו. הוא יצטרך לעבור את כל זה, כדי שהוא יוכל להעיר לנו, להעיר את זה לכל עם ישראל, את המעבר הנכון, את הבירור הנכון שם, וזה בשתי בחינות. א', לעורר את הלב שלנו, שהלב שלנו לא ייפול, זאת אומרת, שלא יהיה לנו חיות. אז קודם כל לעורר קצת את הלב, לאהבת השם, יראת השם, זה דבר אחד. ונקודה שנייה, זה לתת לנו גם עצות איך לעבור את המקומות האלה בצורה נכונה. כלומר, מה אנחנו צריכים לעשות? כשאדם, אתה נמצא בכזה בלבול דעת, הוא לא יודע מה לעשות. ואז את שתי הבחינות האלה, זה הצדיק שיורד למקומות האלה, זה הגיבורי כוח עושי דברו, עברו במקומות האלה, הצליחו לתקן את המקומות האלה, עכשיו הם יכולים להעיר לנו ולסייע לנו. לכן, עיקר התיקון שלנו, היסוד הראשון, שבעצם הכל עומד עליו, זה ההתקשרות לצדיקים. מדוע? כי ברגע שאדם מתקשר עם הצדיק, אז הצדיק כבר יכול כל פעם להעיר לו. 100 פעם נטעה. אבל אם אנחנו מקושרים עם הצדיק, הצדיק איתנו, אז הוא לא עוזב אותנו. שבוע שבוע כמדומני שמענו שיש רמז מאוד יפה בגמרא, אז שהגמרא אומרת, זה סוגיה שנקראת הגוזל המדדה. יש איזה כמה נפקמינות הלכתיות של גוזל, יש לו שובח והוא מתרחק מהשובח. והגמרא פוסקת להלכה, גוזל לא מתרחק יותר מ-50 אמה. אבל למה הוא לא מתרחק יותר מ-50 אמה? מה, אין לו כוח? ינוח, קצת ימשיך. ורואים, יש שם כמה סוגיות שרואים שלגוזל יש כן כוח ללכת יותר מ-50 אמה. אז למה קבעו, חזל קבעו, הוא לא מתרחק יותר מ-50 אמה? אז אומרת הגמרא דבר נפלא. ובתוך ה-50 אמה זה סימן שהוא שייך לשובח. זאת אומרת, אם מישהו ימצא אותו, אסור לו לקחת אותו, הוא לא הפקר. יש שובח בתוך 50, הוא בתוך 50 אמה לאיזה שובח, הוא שייך לשובח. אז הגמרא אומרת, למה הוא שייך לשובח? כי כשהוא הולך, אז הוא כל הזמן מסתכל אחורנית לראות את השובח. זאת אומרת, באמת, יש לו כוח ללכת יותר מ-50 אמה. אבל ברגע שהוא לא רואה את השובח, הוא לא הולך יותר. עד 50 אמה הוא רואה את השובח. זאת אומרת, ה-50 אמה זה לא בגלל הכוח של ההליכה, שאין לו כוח ללכת, זה בגלל שהוא לא רואה. אז זה רמז נפלא מאוד, שכל עוד האדם רואה את השובח, רואה את הצדיק, אפילו הוא יגיע עד הגבול של ה-50 שערי תומה. עד ה-50 אמה, זה 50 שערי תומה. רק תסתכל כל הזמן על הצדיק. אתה מקושר עם הצדיק, הכל יתהפך לטובה. תמיד אתה נקרא שייך לשובח, לא יצאת מגדר הקדושה. אפילו שעובר אליך מה שעובר אליך. בליקוטי הלכות, הלכות תפילת מנחה. הלכה זין, באות עין ה', שם רבי נתן כותב דבר נפלא מאוד. הוא אומר שמה, ואפילו אם אדם, זה אחד המקומות היחידים שכתוב בהלכותי הלכות במפורש, שאפילו אם אדם ייפול לעבירות, אם יוחז עם הצדיק, הוא יעלה מכל העבירות שלו, ואז האדם הזה יעלה איתו ניצוצות של אור אין סוף, שאף אחד לא יכול לעלות אותם, אלא הוא. ולא יהיה קלקול מזה. העיקר זה השובח, שכל עוד הגוזל מסתכל על השובח, אז בעצם הוא בתיקון. זה מעניין שהלשון, הגוזל המדדה זה לשון בראשונים, אבל בגמרא לא כתוב הגוזל המדדה. זה לשון אחרת. איך הגמרא קוראת לו? ניפול. ניפול. זה סוד הנפילות. לכן הוא נפל מהשובח, הגוזל הזה. אז זה היסוד הראשון, שעצם ההתקשרות עם הצדיק, זה כל הזמן מאיר לנו כוח. אם אדם מקושר עם הצדיק, אפילו עכשיו הוא יגיד, זה אין כבר כוח, זהו, התייאשתי. בסדר, התייאשת, תתייאש, לא נורא, תתייאש. העיקר אל תעזוב את הצדיק. הוא ייתן לך עוד מעט את כוח, לא להתייאש. פתאום מחר בבוקר תקום, פתאום תראה שיש לך כוח לא להתייאש. לכן, זה כתוב גם בליקוטי הלכות, גם בביאור הליקוטים, הוא אומר, לכן ההתקשרות עם הצדיק זה היסוד של הכל. הכל, זה, כל הקומה נבנית על הבחינה הזאת. וכמו שאמרנו, הוא נותן לנו כוח. הזכרנו, לפני די הרבה זמן, אבל הזכרנו שיש זוהר בפרשת כי תצא. כי תצא בספר דברים. שם הזוהר אומר שהתרי משיחין נופלים לבור, שם הזוהר אומר שהבור הכי קשה זה שלנו, זה של הדור שלנו, זה הבור, הכוונה, הזוהר משתמש בשתי לשונות, בור וסלע, וזה אותו עניין, הבור והסלע זה מרמז על אותו עניין, זה על העומק ההסתרה שאנחנו צריכים לרדת, ואז שם הזוהר אומר דבר נורא, אומר,
והמשיחים, המשיחים צריכים לרדת איתנו לתוך הבור. אבל להם יש כוח לעלות מהבור, ואז הם, ככה הלשון של הזוהר, הם נעים גדפין לבני הדור. גדפין זה כנפיים. זאת אומרת, אנחנו צריכים לתפוס אותם, ופתאום הם עולים. הם עולים, אז הם יעלו את כולנו יחד איתם. זה כתוב בזוהר בפרשת כי תצא. אבל יש עוד מקום בזוהר, ששם זה ממש סיפור מופלא, הזוהר מביא, מאוד קצר, אבל דבר שכולם תמהים על זה מאוד, על הדבר שכתוב שם. כתוב שם שמשה יצא מהסלע, ואמר לרבי שמעון בר יוחאי, בוצינה קדישה, הוא ככה כינה אותו. שם, הרבה פעמים בזוהר, משה מכונה רעי המימנה, רואה נאמן, ורבי שמעון מכונה בוצינה קדישה. משה קורא לרבי שמעון בוצינה קדישה, זה נקרא מנורה הקדושה. אז אמרו לו, בוצינה קדישה, כמה סלעים אני הסתתרתי מפניך, ואתה מוצא אותי בכל מקום. אז עכשיו יותר לא הסתתר מפניך. זה מאמר הזוהר. זוהר זה מה שפלאי. למה משה רבנו צריך להסתתר מרבי שמעון בר יוחאי? ומה זה העניין הזאת שהוא אומר שהוא מבטיח לו, עכשיו אני כבר לא אסתתר. אבל באמת זה כתוב במפרשים שזה סוד מאוד מאוד גדול, הבחינה הזאת, שזה הייחוד וההתחברות של צדיק דלעילה וצדיק דלתתא. הצדיק דלעילה חייב לעזור לצדיק דלתתא, אמרנו, הוא צריך לרד, הוא צריך לעבור את כל המעברים שלנו. גם לו לא קל לעשות את זה. זה, הוא יכול לעשות את זה, אבל זה מאוד מאוד קשה בשביל הצדיק, צדיק דלתתא לעבור את כל הבחינות האלה. ואז הצדיק מלמטה, שהצדיק דלתתא זה כמובן הצדיק, צדיק הדור שחי איתנו, צדיק דלעילה זה צדיק הדור שנפטר. ואז על ידי ההתחברות של שניהם ביחד, יש להם את הכוח לברר את המקומות האלה, ואחר כך כשאנחנו מגיעים לשם, אז אנחנו מקבלים מהם את הסיוע. ואז רבי נתן כותב בליקוטי הלכות, שזה הבחינה, ויקח משה את עצמות יוסף. יוסף היה צדיק דלעילה, זה היה ביציאת מצרים, ואלו משה היה צדיק דלתתא, אז רבי נתן אומר, וזה חידוש גדול, וגם משה היה צריך את הסיוע של יוסף. זאת אומרת, זה בעצם סדר בבריאת העולם. השם ברא את העולם שצריך להיות תמיד חיבור והתקשרות בין הצדיק דלעילה לבין הצדיק דלתתא. ואז בחיבור שלהם הם יכולים להיכנס כל פעם, לפי הדור, לפי הנשמות, לפי התיקון, לעוד יותר בורות, עוד יותר בירורים, עד שכתוב בזוהר, ויש סלע אחד ובור אחד, הבור נקרא, הזוהר קורא לזה נוקבה דתומא רבה, והסלע הזה אומר, וכל הצדיקים של כל הדורות פחדו להגיע למקום הזה. זה הבירור הכי הכי קשה, וכמובן שהצדיק דלעילה זה משה, משה הוא זה שמסייע למשיח להגיע אל הסלע הזה. ואז, שהם יגיעו, כי אנחנו מאמינים שהם כבר הגיעו, כן? אנחנו גם מקווים שהם כבר, כי אנחנו שם בוודאי, אז איך אנחנו בכלל נשארנו יהודים? אז הם בוודאי הגיעו, ואז משה ומשיח יעשו ביחד את העבודה הזאת. אמרנו על דרך האפשר, אבל כנראה יש לזה קצת מקורות. שעכשיו הצדיק דלעילה זה משה, זה רבי שמעון, זה רבנו ארי, זה רבנו כמובן, וצריך את הצדיקים שבדור, זה נקרא שתי משיחים שבדור, שירדו למקומות האלה, ואז הם מאירים לנו. מאירים לנו. עוד נקודה שכתוב שם, זה גם, זה כתוב בזוהר, וזה קצת הרמח"ל מעריך בזה, שהוא דורש את כל זה, כשהנשמות עוברות את המקום הזה, מה עוזר להם מאוד להחזיק מעמד בעקבות דמשיחה, שזוכים לנשום אוויר, אוויר שבא מגן עדן. אז יש אוויר שבא מגן עדן, יש כזה בחינה שהאוויר לפעמים יש פתחים ופתאום זורם אוויר מגן עדן. מי שזוכה קצת לקבל מהאוויר הזה, הוא יהיה אחד מגדולי הצדיקים שבדור. זה, כל העבודה שלנו זה רק לראות איפה יש את האוויר הזה. אז זה מאוד מעניין שהרמח"ל אומר, ויש דרך להשיג את זה, את האוויר הזה, ואומר, ואני אגלה את זה, אבל אני אבלבל בגילוי. אני ארבב את הדברים. למה? למה לארבב את הדברים? שמי שלא ראוי לא יגיע לשם. הרמח"ל פחד שאנשים שלא ראויים יקבלו משם כוח. אז
שם הרמח"ל מסביר שהאווירא דגן עדן יש דרך איך לקבל את זה. את הדרך אנחנו לא יודעים, כי אי אפשר להבין מדברי הרמח"ל איך לעשות את זה. מן הסתם גם לא רואים לעשות את זה, כי זה הרבה כוונות וייחודים. אבל הוא אומר הרמח"ל, והצדיק הוא כן מקבל את האוויר הזה. אז ברגע שאנחנו מתקרבים אליו, אז הוא מנשב לנו את האוויר הזה, כי בסביבה שלו יש את האוויר הזה. אז רק צריך להתקרב, להשתדל להיות בסביבה, או פיזית או נפשית, או רוחנית, בהתקשרות, ואז מקבלים את האוויר הזה. אז זה רבנו אומר, ואז כשאדם זוכה לכל זה, וכמו שאמרנו, הצדיק יכול לרדת ולברר את זה, ואנחנו על ידי התקשרות איתו, אז רבנו אומר, וזוכים לשמוע קולין מלאלה. האדם יכול לקבל קולות מלמעלה. קולות מלמעלה זה לא חייב להיות קולות כפשוטו, אלא זה הערות רוחניות שאדם מקבל. ואז רבנו אומר, וידוע, וזה ידוע, שהתורה היינו המידות, היינו הימים, שורה בהם אהבתו יתברך שמו. כמו שכתוב בזוהר הקדוש, יומה מצווה השם חסדו, שהחסד היינו אהבה. כמו שכתוב, אהבת עולם מאבטיח. והמידות הם צמצומים ללקוטו, כדי שנוכל להשיג אותו על ידי מידותיו. וכל התורה כולה היא מידותיו של הקדוש ברוך הוא. לכן, גם אם נשים לב, כל המצוות תמיד זה נעשה תחת הבחינה של מידות. לדוגמה, תפילין. כלומר, רבנו בעצמו מביא. פה, תפילין. ארבע בתים. בתפילין של ראש, ארבע בתים. טוב, אדם יגיד, מה קורה עם תפילין? או, נמשכים מוחין גדולים מאוד. באמת זה כך, נמשכים מוחין מאוד גדולים. כשאדם מניח תפילין, אז הוא מתחבר עם מקום מאוד גבוה. הוא אומר, מה, אם מארבע בתים אני מתחבר עם מקום מאוד גבוה, אז בוא נעשה חמש בתים. ברגע שהוא עושה חמש בתים, הוא כבר עבר על לא תוסיף. ואל תוסיף, זה כבר איסור. למה זה ארבע ולא חמש? מה הסיבה? כי רצונו של הקדוש ברוך הוא, שכמו שהתורה גילתה לנו את המצוות, את פרטי המצוות, דקדוקי המצוות, רק באופן הזה נמשך האור הרוחני. לכן רבנו אומר שכל התורה שאנחנו לומדים, התפילות שאנחנו מתפללים, המצוות שאנחנו מקיימים, אז כל זה, זה בעצם צמצומים להשיג את אהבתו של הקדוש ברוך הוא במה שאנחנו יכולים להשיג במציאות של העולם שלנו. ובאמת זה נקודה מאוד יסודית, שתמיד צריך לכוון, זה הכוונה, זה נקרא לשם שמיים, שבכל תורה שאנחנו לומדים ובכל מעשה מצוות שאנחנו עושים ובכל תפילה שאנחנו מתפללים, לכוון מה אנחנו רוצים לקבל. לא שכר של גן עדן. שכר של גן עדן אמנם זה לא עבירה, אבל זה חסר בשלמות הכוונה של המצוות. להרגיש בתוכנו אור אהבת השם, זה התכלית, זה נקרא לתקן את השכינה. כי ברגע שאדם חושב, אם אדם חושב על כבוד, זה בוודאי טעות גדולה. זה בוודאי אדם זה, הוא לומד תורה כדי להיקרא חכם, כדי להיקרא רבי, זה ודאי שזה טעות מאוד גדולה. אבל גם אם אדם עוסק בתורה או במצוות בשביל השכר שיהיה לעתיד לבוא, גם זה חסרון. זה לא רע, זה לא דבר רע. זה חסר בשלמות של הכוונה בתוך הקדושה של הדבר הזה. זה לא שאדם יענש על זה שהוא חשב על גן עדן. הוא גם יקבל שכר. עשית מצוות כי רצית את הגן עדן, אז אדם יקבל איזה שכר. זה לא עונש. אבל אם אנחנו רוצים להגיע יותר ויותר לכוון למה שהקדוש ברוך הוא רוצה, איך שנעשה את המצוות, זה לכוון להמשיך את אור אהבתו לתוכנו, להרגיש את אור אהבתו בתוכנו. זה ממש לשם שמיים, וזה נקרא להשרות את השכינה בתוכנו. שנדע שהתורה זה לא עוד חוכמה בעולם. ברור השם, בדור שלנו יש, על הנקודה הזאת יש הרבה תמימות ופשיטות. אבל הרי בעולם, ובעולם המחשבה, ובמשך הדורות, אמרו, בסדר, התורה חכמה. מה, רק התורה חכמה. אסטרונומיה זה לא חוכמה, פיזיקה גרעינית זה לא חוכמה, פילוסופיה זה לא חוכמה, בוא תשמע. הם טענו, בוא תשמע ותראה שזה חוכמה. אבל ברוך השם שאנחנו יודעים שזה אפילו לא יקרב זה אל זה, ואין שום דמיון ושייכות באמת לדברים האלה. בכמה בחינות לראות למה באמת, מה שונה, להגיד את זה. קודם כל,
התורה זה חוכמה אלוקית, וכל שאר החוכמות זה חוכמות אנושיות. זה א', מכיוון שזה חוכמה אלוקית, שם האמת קיימת, ובכל שאר החוכמות תמיד יש זה, תמיד יש איזה בלבול ושקר שנכנס לתוכה. דבר נוסף, בתורה יש אור אלוקי שנמשך עלינו בשעה שאנחנו עוסקים בתורה, מה שאין כן בחוכמות החיצוניות. לא נמשך שום אור אלוקי בחוכמות. ואדרבה, ואנחנו צריכים לכוון שיעיר בנו האור האלוקי הזה. ורבנו אומר פה, ומהו האור האלוקי? להרגיש בלב אהבת השם. להרגיש את החיבור, להרגיש את הקשר עם הקדוש ברוך הוא. זה בעצם, זה נקרא לשם שמיים. זאת אומרת, גם אם אדם לומד, זה, אם מי שזוכר, אנחנו מזכירים את זה בדרך כלל בשלושת השבועות בין המצרים, שיש פירוש של הבח, הלכות ברכות התורה, סימן ממזיין, שם הבח כותב דברים נוראים מאוד. הוא אומר, למה חרב בית ראשון? על שלא כיוונו את הכוונה הזאת. ושם הבח אומר, והם כיוונו ללמוד את ההלכות כדי לדעת לקיים אותם. ככה הבח כותב, הם למדו חושן משפט לדעת לעשות מסע ומתן כמו שהתורה מצווה. אדם לומד משנה ברורה חלק ג' לדעת איך לשמור שבת נכון, ועל זה חרב הבית. פלא גדול, על זה חרב הבית? איך זה יכול להיות? אבל הבח אומר, בוודאי שצריך ללמוד את ההלכות כדי לדעת איך לקיים, איך להתנהג על פי התורה. אבל אם זה כל הכוונה, אז הוא אומר שמה, זה גורם לסילוק השכינה מן הארץ ובא חורבן לעולם. כי חייב להיות שורש הכוונה, חייב להיות להרגיש בליבנו אהבת השם. וזה נקרא השראת השכינה באדם. לכן רבנו אומר, זה פשט עבודתנו בעולם הזה. מה שעכשיו אמרנו, זה הפשט של העבודה שלנו בעולם הזה. ואז, ועל ידי זה, על ידי זה אדם אומר, נמשך שלום בעולם. פירוש הדבר, כמו שכתוב, בכל נתיבותיה שלום. הרי אחד הקלקולים של העולם זה כל המחלוקות, מריבות, הרוע אחד כלפי השני, אכזריות. וודאי שזה אחד הביטויים, אחד הגילויים של קלקול הבריאה, מי חטא אדם הראשון. אנחנו רואים שמיד יש כמה דעות, מתי קין הרג את הבל, אבל לפי דעה, יש לשון במדרש, במדרש רבה, כתוב, לא היה קין בעולם, לא היה הבל בעולם 50 יום. זאת אומרת, הרג אותו לפני 50 יום, שהוא היה בעולם בכלל. רק יצאו עכשיו מגן עדן, כבר הוא הרג אותו. ואיך שיצאו, ישר התחילו המחלוקות, המריבות, וכן הלאה. השלום הוא בחינת הגאולה. לכן כתוב, וגר זאב עם כבש, וגדי עם נמר ירבץ, ושישה על חור פטן, כי כל הרוע וכל האכזריות בבריאה תתבטא לגמרי בזמן הגאולה. וזה, כמו שכתוב הרבה בספרים, המברך את עמו ישראל בשלום, שזה עיקר, כידוע, שזה עיקר הפעולה של כל התפילת 18, זה במילה בשלום. שם כל הייחודים, כל הכוונות, כל הייחודים, כל עליית התפילה נעשה בעצם במילה בשלום. כמו שרבנו ארי כותב. אז רבנו אומר, איך ממשיכים שלום בעולם? אז קודם כל, שיחות שלום ודאי לא ממשיכות שלום בעולם. זה אחד מבירורי המדמה. אנחנו רואים, כמה שמדברים יותר על שלום, ככה נשים יותר מלחמות בעולם. אתה אומר שבר, לא צריך להגיד את זה. תמיר רובש שזה כל כך מטופש, מי צריך להזכיר את זה? רבנו אומר פה שלכאורה זה לא דבר שמובן מאליו. הוא אומר, על ידי כפיית היצר וגילוי אור אהבתו של הקדוש ברוך הוא, אזי הוא מקורב אל השלום, כמו שכתוב בכל נתיבותיה השלום, וכן יהיה שלום נפלא בעולם, כמו שכתוב בגר זאב עם כבש ונמר עם גדי ירבץ וכולי. למעשה, השלום נמשך בעולם כפי כמה שאנחנו יכולים להרגיש את אור אהבתו של הקדוש ברוך הוא בלב. זה היסוד היחידי והאמיתי להמשיך שלום בעולם. כשאדם מרגיש את אור התנוצצות, אור האהבה של הקדוש ברוך הוא, בלב, על ידי זה נמשך השלום בעולם.
יש בזה כמובן הרבה בחינות של סוד ופנימיות בעולמות ובספירות ובתיקונים וכן הלאה. אבל גם אפשר להבין את זה בפשט. ברגע שאדם מרגיש אור אהבה בלב, הוא לא כועס על אף אחד. כל הכעסים זה כשאדם לא מרגיש את זה. אז פתאום הוא בקטנות, הוא בצמצום, אז זה מרגיז אותו, וזה יתנהג לו בסדר, והוא מקפיד על הנקודה הזאת. אבל ברגע שאדם מרגיש את אור אהבה בלב, אור אהבה של הקדוש ברוך הוא בלב, על מי הוא יכעס? על מי אדם, לא, אדם דיבר איתו לא יפה. אז מה, כשמרגישים את האור בלב, מה אדם אומר? מישהו דיבר, לא יתנהג אליו יפה, מה הוא אומר? מסכן, אני כנראה צריך להתפלל עליו, לא סתם יראו לי את זה. הוא משמיים שלחו אותו לבזות אותי, שאני יודע שצריך להתפלל עליו. בכלל אוהב אותו באותו רגע. כן, נכון. נכלל האהבה של כל הבריאה. אז זה מה שרבנו אומר, שעל ידי כפיית היצר של הצדיק, שגיבורי כוח עושי דברו, מתגלה האותיות, מתגלה האור בתוך החושך, ואז מאיר לנו במצוות ובמעשים שאנחנו עושים, מתגלה לנו אור אהבת השם לתוכנו. אבל רבנו אומר, בהמשך רבנו אומר, וזה רק שלב אחד, כי יש שני מיני אהבות. אחת היא אהבה שבימים, כמו שמובא לאל, כמו שאמרנו קודם, יומה מצווה השם חסדו, יומה דאזיל עם כלו יומין, זה לשון של הזוהר. היום שולח עם כל הימים. איזה יום הולך עם כל הימים? יום, מה קורה ביום? השמש מאירה, יש אור. יש אור שולח עם כל הימים, עם כל המידות, עם כל הבחינות, וזה אור אהבת השם. זה הכוונה, זה יום עד החסד. זה לשון שבזוהר. היינו שבכל מידה ומידה יש שם אהבתו של השם יתברך עם ישראל. וזה נקרא אהבה שבפועל. זה אהבה שבפועל. אז אומר רבנו, ויש אהבה שהוא בכוח. שעדיין היא לא התגלתה האהבה הזאת, ורבנו אומר, היינו אהבה שהיה בין ישראל לאביהם שבשמיים קודם הבריאה, שהיו ישראל עדיין בדעתו ובמוחו כביכול של הקדוש ברוך הוא. אז יש איזה מדרגה מאוד נעלמת לנו, המדרגה הזאת היא מאוד מאוד נעלמת לנו, רבנו אומר, כרגע זה בכוח, בכוח הכוונה שזה נעלם לנו, ולמה אומרים לנו שיש כזה דבר? שנדע שיבוא יום וזה יתגלה לנו, הבחינה הזאת. ורבנו אומר, למשל, הוא נותן דוגמה, קצת לקרב את הבחינה הזאת אלינו, יש אהבה שהאב אוהב את בנו. כל אחד יכול להשיג את האהבה הזאת. בהתקשרות, אז זאת אומרת, זה טבע העולם, מציאות העולם, אם אין איזה שיגעון, אז זה פשטות. ההורים קשורים עם הילדים, האבא קשור עם הבן, באהבה. אז אומר רבנו, זה מובן לנו, ולמה זה מובן לנו? כי זה נגלה לנו, אנחנו רואים את זה בעולם הזה. אבל את האהבה וההתקשרות שיש בין האב והבן, שעדיין הבן במוח האב קודם ההולדה, זה התקשרות ואהבה אין לנו יכולים להשיג עכשיו. כי אין לנו משיגים עכשיו, כי אם בזמן הוא במידות. והאהבה שבדעתו ובמוחו היא למעלה מהזמן והמידות ואינו מלובש בלשום לבוש של העולם הזה, ולעתיד לבוא שיתגלה אורייתא דעתיקא סתימא, ואז יתקיים שכל הבחינות האלה יתגלו. כל הבריאה בעצם, בפרט עם ישראל, יעלו למקום אחר לגמרי. אין לנו שום הבנה או השגה לאן יעלו הכל, לאיזה בחינה שכל הבריאה תעלה. וזה אהבה שהיא בדעת, היא פנימיות התורה, היינו אלוקותו השוכן בתוך התורה והמידות, כי עכשיו הלבוש מכסה על אלוקותו. וגם רבנו אומר, מכסה על אלוקותו, היינו על פנימיות התורה. וכשהתגלה הפנימיות, הכוונה פנימיות התורה, והבן אומר, היינו אלוקותו, יתרבה השלום, ואז יהיה בעצם מציאות אחרת לגמרי. קודם כל, אין לנו שום השערה והבנה והשגה מהי המציאות שתהיה לעתיד לבוא. רק רבנו אומר שיש, בהמשך רבנו אומר, שיכול אדם לטעום אור אהבה שבדעת. זאת אומרת, להשיג את זה בשלמות, בוודאי שלא. אבל יכול לטעום את זה. זאת אומרת, יכולים לקבל איזושהי בחינה של התנוצצות של המקום הזה. זה כן אנחנו יכולים לקבל. עכשיו, קצת נתבונן במה שרבנו אומר פה, כי זה מאוד מאוד, כמובן, דברים מאוד מאוד עמוקים, מה שרבנו אומר. היסוד הראשון על אהבה שבכוח, שזה נקרא אהבה שבדעת,
וכמו המשל שרבנו אמר, כמו האב והבן, כשהבן עדיין כלול במוחו של האב, אז רבנו אומר פה לשון שצריך קצת להבין. היינו שהיה, היינו האהבה שהיה בין ישראל לאביהם שבשמיים קודם הבריאה. אז זה צריך להבין. מה הכוונה קודם הבריאה? לפני הבריאה, הרי לכאורה, מה היה? קודם הבריאה, אורן סוף, הלשון של רבנו הרי, אורן סוף ממלא כל המציאות. אז איזה מין זה? איזה מין אהבה הייתה באיזה? איפה היינו בכלל? היינו, הרבנו אומר שהייתה אהבה בין ישראל לאביהם שבשמיים קודם הבריאה. איפה היינו קודם הבריאה? היה לנו מציאות קודם הבריאה, עוד לא נבראנו. אז איך הייתה אהבה בינו לבין הקדוש ברוך הוא? לכאורה, הבריאה כוללת את בריאת הנשמות. גם הנשמות נבראו. למעשה, יש בזה, פה רבנו רומז על סוד מאוד מאוד גדול בדבר הזה, וזה קצת מובה. קצת מובא בספרים הקדושים. זה שאלה ששואלים, בפרט מי שקצת מרחיב בזה, זה בעל הסולם. בלשון של רבנו ארי בעץ חיים. עץ חיים זה בעצם היסוד של כידוע כל תורת הסוד, כל תורת הקבלה. ורבנו מקשר, נשים לב שרבנו מקשר, בין האהבה הזאת העליונה להתגלות התורה הפנימית. עתיקה סתימה. רבנו מקשר, הוא אומר, ככל שמתגלית התורה, הפנימיות של התורה, מתגלה גם האהבה הזאת שהיא בכוח. אבל יש שם הלשון בתחילת העץ חיים שעל זה מקשים קושייה. רבנו אריק אומר בלשון הזאת, קודם הבריאה היה אורן סוף ממלא כל המציאות. והמושג אורן סוף, הכוונה, מה כוונת המושג הזה אורן סוף? הכוונה, אי אפשר לחשוב בזה כלל. לא, זה למעלה ממדרגת מחשבת האדם. הקדוש ברוך הוא ברא גם את כוח המחשבה בתוכנו. אנחנו לא מכונות שהמצאנו את עצמנו, שמישהו המציא אותנו. בורא עולם ברא אותנו. בתוך שהוא ברא אותנו, אז הוא ברא בתוכנו גם את כל כללי וכוחות המחשבה. לכן אנחנו מבקשים גם, כל פעם, אתה חונן לאדם דעת. חננו מתח, חוכמה בינה ודעת. אנחנו מבקשים ממנו שכל פעם יוסיף בתוכנו. אבל המחשבה, כפי שאיך שהקדוש ברוך הוא ברא אותה, היא בעצם לפי כללים ומוגבלות. הוא הגביל לנו את כוח המחשבה. היסודות של ההגבלה זה שאדם תמיד צריך לחשוב ביסוד של סיבה ותולדה, או סיבה ומסובב. זאת אומרת, אדם, אם יגידו, ישאלו בן אדם על תופעה מסוימת, מה אחת השאלות הראשונות שהתעורר אצל כל אדם? מה גרם לתופעה הזאת? מה יצר את התופעה הזאת? עכשיו להגיד, שום דבר לא יצר אותה. איך זה נשמע? יש איזה תופעה, יש איזה מציאות. שום דבר לא יצר אותה. איך אנחנו מרגישים כלפי תשובה כזאת? זה לא הגיוני. למה אנחנו אומרים זה לא הגיוני? כי נקבע בתוך המחשבה שלנו לחשוב תמיד עם סיבה ומסובב. תמיד סיבה ותולדה. זה כלל ראשון. כלל שני, בכל דבר בבריאה יש התחלה, אמצע וסוף. זאת אומרת, יש תהליך שקורה את זה. אנחנו לא יכולים לחשוב על דבר שלא התחיל בשום זמן ולא נגמר בשום זמן. המחשבה שלנו לא יכולה לחשוב לפי כללים שמעבר להגבלה של אמצע ו... סליחה, התחלה, אמצע וסוף. ויש עוד כמה כללים שהמחשבה שלנו נחשבת. מה שכתוב, אורן סוף, ורבנו הרי מרבה להדגיש את הנקודה הזאת, מה הכוונה? יש שם מציאות, ודאי שיש איזה מציאות באורן סוף. אדרבה, המציאות הכי אמיתית יש שם באורן סוף. אבל למה זה נקרא בלשון הזאת אורן סוף? כמו שאדם לא יכול לחשוב על מושג של אין סוף, כי אנחנו תמיד חייבים לחשוב מוגבל, איזושהי הגבלה. תגיד לי, למשל, תגיד שהסלע הזה הולך להיות קיים 3 מיליארד שנה. אין לי בעיה. תגיד לי שהולך להיות אין סוף זמן, אני כבר לא מבין מה מדובר בזה. זה תמיד המושג האינסוף, תמיד בעצם זה עד כאן המחשבה של האדם יכולה לחשוב. למה? כי ככה שהם הגביל אותנו. אז ממילא, גם במושג אור אינסוף, הוא הגביל אותנו לחשוב. אז זה אומר שאנחנו לא יכולים לחשוב על פעולה כלשהי, כי כל פעולה זה כבר מתחת לאינסוף. אנחנו לא יכולים לחשוב על חילוק. יש אחד, יש שתיים, כי חלוקה של אחד, שתיים, שלוש, זה גם כן, כבר בתוך הבריאה, לא קודם הבריאה. אין לנו שום מחשבה שם. זה יסודות וכללים שמאוד מאוד ידועים שהדברים האלה. ואז זה בעל הסולם, בעל התניה ועוד, שואלים שאלה שמה.
על הלשון של רבנו ארי שואלים שאלה. על הלשון, אור אין סוף ממלא כל המציאות, על כמה, כמה מושגים נושאים יש לנו במשפט הזה? מציאות, אור אין סוף. לא מספיק, שתיים. זה סתירה לכל המושג של אור אין סוף. ברגע שאנחנו רואים שיש פה שתיים וזה נכון, או יש אור ויש מציאות, והאור, ואנחנו גם רואים את הקשר בין המציאות לאור. לא שאני לא מבינים מה זה, אבל לפי הלשון אנחנו מבינים שהאור ממלא את המציאות. אז יש פה כבר כמה וכמה דברים, ואז שואלים את הקושי העצומה, איך זה יכול להיות הדבר הזה? הרי באין סוף זה הכל אחדות פשוטה, אין התחלה ואין אמצע ואין סוף, אין אחד ואין שתיים. אז זאת, אנחנו לא יכולים לחשוב במקום הזה. אז איך, אז מה, אז למה רבנו ארי אמר את הלשון הזאת? אור אין סוף ממלא כל המציאות. החטא שיצר את הבגד, את הנפש, הראשון. נתבנה בזה, זה דברים, זה עומק בתוך עומק, זה דברים מאוד מאוד עמוקים הדברים האלה. כל דור שותן לך איזה תלמיד אחד שיפריע לך במקומו. זה על היסוד שכתוב, לית כתובה בלא תגרע. תמיד צריך את איזה... אז בעל הסולם אומר, וזה מה שרבנו אומר פה, המציאות זה נשמות ישראל. ואור אין סוף ממלא כל המציאות, זה האהבה שבדעת, זה האהבה שבכוח, וכבר ראינו במציאות העליונה הזאת, ובריאת העולם הרחיקה אותנו בעצם ממציאות שהיינו בה. עכשיו, יותר מזה שאנחנו יודעים שהייתה כזאת מציאות, אנחנו לא יכולים להגיד שום דבר. אולי עוד דבר אחד אנחנו יכולים להגיד, שזה שלמות שאין שום חסרון בשלמות הזאת. זה לשון של בעל הסולם. זאת אומרת, יש שם במקום הזה שלמות בלי שום חסרון. ברגע שהעולם נברא ונברא העלמה, כי בריאת העולם זה בריאת העלמה, מיד ירד חסרון לעולם. ובדרך אגב, הזכרנו את זה, לא חשבתי לקשר את זה, אבל כן מקשרים את זה, המושג על זה, שהיום אין כזה מציאות שלמה כמו שהיה, אומרים את זה הרבה פעמים, את הלשון של חז"ל, לית כתובה בלא תגרע. למה דווקא מציינים על זה? כי חתונה זה אחד המאורעות הכי שלמים ושמחים בחיי האדם. חז"ל באו ואמרו, תדע לך, יהיה חייב להיות דין שם. זה התגרה. חייב להיות איזה מחלוקת, איזה משהו לא טוב בתוך המציאות הזאת. למה? כי זה אחרי שהעולם נברא בעלמה, וכמובן שהתגבר בחטא, אז בהכרח יש, חסרון. בהכרח יש, אין שום מציאות שלמה. לעתיד לבוא, נחזור למדרגה של אור אין סוף ממלא כל המציאות. זה האהבה שבכוח, זה האהבה שבדעת, שאז היא נחזור למציאות הזאת. מה שהיה הוא שיהיה. אז לכאורה, אם מה שהיה הוא שיהיה, אז מה הרווחנו? אז היינו כבר שם. אז למה כל התהליך הזה של הששת אלפים שנה? למה אנחנו צריכים לעבור את זה? אז המקובלים אומרים, הייתי בספר ים החורמה של הרב מוריסטיין אומר, נחזור עם, זה נקרא עם קישוטים. אנחנו נוכל, הנשמות יקבלו קישוטים חדשים. למה? בגלל שעברנו את המציאות הזאת. זאת אומרת, זה מה שהיה הוא שיהיה, אבל בתוספת קישוטים זה נקרא. קישוטים זה הכוונה, הערות ותענוגים של הנשמה, שלא היינו יכולים לקבל אותם לולא עברנו את כל המציאות שאנחנו עוברים. וזה גם נרמז, יש רמז לדבר, היה הווה ויהיה. היה הווה ויהיה זה מאוד גבוה. היה זה לפני הבריאה, הווה זה עכשיו, יהיה זה לעתיד לבוא. לכן כתוב בגמרא במסכת פסחים, ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד. זה הבחינה של יהיה לעתיד לבוא. עכשיו אם נתבונן, היה הווה ויהיה, צריך לדעת שזה הכל, יש בזה סודות מאוד גדולים בהיה הווה ויהיה. אבל מה ששייך לנו קצת להתבונן בזה, מה ההבדל בין היה ליהיה? היוד הראשונה. וזה הקישוטים שיהיו לעתיד לבוא. ועכשיו, ולגבי ההווה מה? חסר שני יהודים. נכון שחסר שני יהודים, אבל הווה, הנכון לכתוב הווה זה אי ואווה. זה היותר נכון לכתוב את הווה. אז פה אנחנו רואים שהיוד, שזה עצמות ההתגלות, התלבשה בלבוש של הוו, וזה ההלבשה של העולם הזה. זה ההלבשה של העולם הזה. אבל בזכות שאנחנו עוברים את המעבר הזה, את ההלבשה של העולם הזה, אז הוו הזאת עתידה להתהפך לשתי יהודים. וזה בחינת הקישוטים. עכשיו,
קצת, קצת נראה הלכה למעשה של, של הדבר. אז יש מציאות כזאת, יש מציאות כזאת, חווינו אותה, ועתידים אנחנו לחוות אותה, כמו שאמרנו, בתוספת, זה כמו שהמקובלים אומרים, בתוספת קישוטים. האם אנחנו יכולים היום לקבל איזושהי התחברות עם המקום הזה? אז רבנו אומר, וכל אחד יכול לטעום. לטעום, כוונת רבנו, זה כמו שבערב שבת צריך לטעום מתבשיל לשבת. זה רק טעימה, זה לא הסעודה עצמה, אבל לקבל משהו מהבחינה הזאת ומהמקום הזה אפשר גם עכשיו. זה התנוצצות מהמקום הזה. ורבנו אומר, ואיך תהיה התנוצצות? איך אפשר לזכות להתנוצצות? רבנו אומר שתי דברים בעניין של ההתנוצצות. דבר אחד, נראה את זה בהמשך, אבל הדבר הראשון שרבנו אומר זה על ידי תורה עתיקה סתימה. על ידי תורה עתיקה סתימה, אדם יכול לקבל התנוצצות מהמקום הזה, כי גילוי המקום הזה וגילוי התורה עתיקה סתימה, הם הולכים ביחד. זה שתי דברים שהולכים ביחד. זאת אומרת, כשהתגלה תורה עתיקה סתימה, התגלה המקום הזה. וכפי גילוי המקום הזה, כך גם מתגלה את התורה העתיקה סתימה. כי המקום הזה, בעצם התורה של המקום הזה, זה תורה, התורה העתיקה סתימה שעתידה להתגליה. שתי נקודות להלכה למעשה שיש בה, במה שרבנו אומר פה. דבר ראשון, יש בזה יסוד מאוד גדול. כי רבנו ארי כותב שכשאדם קיבל איזושהי הערה, או חווה איזושהי חוויה, זה גם כן, חוויה זה גם כן בחינת הערה. גם אם זה חוויה נעימה, אז ודאי שהוא רואה את הערה, ואם זה חוויה לא נעימה, אז יש שם הערה רק בהתקסיה. אז אומר רבנו ארי, גם כשמסתלק ממנו האור של החוויה, כמו שיש בחינות שמסתלקות, אז אומר רבנו ארי, שרושם החוויה לעולם לא מסתלק מהאדם. תמיד נשאר בפנימיות האדם, תמיד נשאר רשימו מהחוויה. לכן, אין אור שמסתלק או נעלם מהאדם בשלמות. זה בהכרח תמיד משאיר את ה... זה נקרא, בלשון של הרבנו ארי, זה נקרא רשימו של האור, זה נשאר. וזה נפקמינה מאוד גדולה. הדבר הזה הוא נפקמינה מאוד גדולה, שבעצם כל הדיבור, היסודות העמוקים שרבנו אומר, אין שום יוש בעולם כלל, על זה זה נבנה, על היסוד הזה. מדוע? כי הסכנה של יאוש זה שאדם נשבר באופן כזה שכבר אין לו יכולת לבנות את עצמו. אין לו יכולת להתאושש מהמקום של השבירה. למה אין יאוש? כי השורש של הנשמה של האדם, ויש את זה בתוכנו, מבחינת נעלם, אבל זה קיים בתוכנו, זה בעצם כוח והערה ממקום שהוא למעלה מן הבריאה. מה המשמעות שלו הלכה למעשה? שורש הנשמה של האדם היהודי הרבה הרבה יותר גבוהה, בלי שיעור מכל השבירות שיש בתוך העולם. לכן אנחנו תמיד מחוברים עם המקום הזה. לכן אצל יהודי אין מושג של ייאוש, לפי האמת. רק צריך להתחבר עם צדיק הזה שיגלה לנו את הנקודה הזאת. מעצמנו אנחנו לא יכולים לדעת. מה זה אומר? שגם אם אדם עובר, מה שהוא עובר, שבירות, עצבויות, ייאושים, מכל הבחינות, ביכולת האדם היהודי תמיד לעלות למעלה למעלה מעל כל זה, מצד מה? מצד החיות והתענוג והאהבה שיש בליבנו, בנפש של כל אחד מאיתנו, מהאהבה שלפני הבריאה. זה שומר, אף על פי שזה עכשיו נעלם, זה תמיד הולך איתנו ותמיד שומר עלינו. לכן אנחנו רואים, למשל בדור שלנו, זה אחד הדברים הלא מובנים, וכל יום שעובר זה עוד יותר לא מובן. מצד אחד יש את הקליפות ואת הירידות ואת ההתרסקויות שהכי גדולות כנראה מבריאת העולם, כמו שהרבה צדיקים אומרים את זה, ומצד שני רואים, וברגע אחד בן אדם פתאום הוא מתהפך, ואתמול הוא היה המשוגע הכי גדול בכדור הארץ, היום הוא עצוב, יש לו בחינת עצוב, צריך לחזק אותו. למה הוא עצוב? זה עברו 48 שעות. למה היום הוא עצוב? כי הוא לא רבי שמעון בר יוחאי. הוא לא במדרגת רבי שמעון בר יוחאי שיצא מהמערה. אז זה, הוא עצוב. הוא לא קם בנץ, הוא לא התפלל, וכן הלאה וכן הלאה. אבל לכאורה זה פליאה. זה פליאה שבן אדם מכזה התרסקות גדולה, תוך זמן קצר, פתאום כל העניין שלו זה...
האם אני יכול להיות רבי נחמן מברסלב, יש כאלה שרוצים להיות רבי שמעון, כל אחד לפי נטיית נפשו, כנראה זה משהו קשור בשורש הנשמה של האדם, כל אחד רוצה להיות איזה בחינה. בקודם כל, זה, ברוך השם שזה ככה, זה באמת זה ברכה גדולה מאוד שזה, שיש את הדבר הזה. אבל איך זה יכול להיות, אדם 20, 30, 40, 50 שנה, חי בשיא הקליפות של העולם, כמו שהעידו לי כבר יותר משניים, ועל פי שתיים לכל דבר, שאין פה 50 שערי תומה, זה לא נכון. אני לא הייתי שם, אבל העידו לי שיש 50,000 שערי תומה, על פי שתי עדים יקום דבר. אז ברגע אחד, הכל נמשך מהאהבה שבכוח, מהאהבה שבדעת, כי הקדוש ברוך הוא מזכיר לאדם היהודי את הניצוצות האלה. באותו רגע שאדם מקבל את הניצוץ הזה, מיד הוא עולה מעלה-מעלה. איך, מה הזכות או מה, למה אנחנו מקבלים את זה, את הבחינה הזאת? אז דבר ראשון לדעת, לא הכל אנחנו יכולים לדעת, כי יש סודות בהנהגה. הלשם כותב שזה נמשך מחוכמה סתימה דאדם קדמון, מהרבה הרבה למעלה מהצילות. למה דור אחד, דור צריך לעבור בחינה כזאת? אחר כך הדור שאחריו עובר בחינה אחרת לגמרי. והדור, זה נקרא סוד הייחוד לתקן את כל הנשמות. אי אפשר להבין את זה. אז אנחנו לא מבינים מה הסיבות, אבל מה שאנחנו כן רואים, שיש זכות גדולה מאוד לדור שלנו, שבעצם מצד אחד ירדו לשול תחתיות ומתחתיו, מצד שני אנחנו רואים שאדרבה, ככל שהירידה יותר גדולה, מתגלה פה חסד יותר גדול של רחמים, והרחמים זה התשובה, התשובה זה הרחמים הכי גדולים שיש בבריאה. אנחנו מורגלים בזה, אז אנחנו כבר לא תמיד מתבוננים בזה, אבל אין חסד יותר גדול מצד הבריאה. אני אספר משהו, זה סיפור שבעזרת השם אני אמור לקבל, זה מכתב, לא מכתב, זה איזושהי הודעה שהרמי מביאלה, הוא כתב סדרת ספרים שנקרא מבשר טוב. יש לו שם חיזוקים מופלאים מאוד לרמי מביאלה. כשקוראים את הספרים שלו רואים שהעבירה הכי גדולה שנשאר לאדם היהודי בדור שלנו זה להיות עצוב. זה ממש בבחינה מופלאה. אז סיפר מישהו שהיה אצלו, הוא חזר בתשובה לפני הרבה שנים, הסיפור היה בערך 30 שנה, הוא בא לרבה, הוא חזר בתשובה לפני זה, כמה שנים לפני זה, והוא נכנס לדרך של קבלה וכוונות, עבודה, עבודה חזקה של הדרך הזאת, והוא הגיע לרבה מביאלה, ואז התפתחה ביניהם שיחה, והוא סיפר לרבה מביאלה כל הדרך שלו. אז הרבה מביאלה הסתכל עליו ואמר לו, אתה יודע, אתה מבולבל. אמר לו, למה? בולבל, למה? גיליתי את האמת. אמר לו, אתה מבולבל שאתה חושב שצריך עבודות קשות. אתה לא מבין, חזרת בתשובה בדור הזה? אתה יודע מה אתה צריך לעשות? יש מצוות לעשות, צריך בבוקר להניח תפילין, להתפלל שחרית, לשמור שבת. ושאר היום, מה אתה צריך לעשות? אמר, אתה צריך לקחת גיטרה, לצאת לאיזה יער, ורק לשיר שירים לקדוש ברוך הוא. אלא, אתה פטור מהכל. אמר לו, אבל הרב, אני לומד וכן הלאה, כוונות. אמר לו, תבין, עצם העובדה שחזרת בתשובה זה הרבה הרבה יותר גבוה מכל הכוונות שאתה יכול לכוון בעולם. אתה כבר לא יכול לכוון במקום כזה גבוה. רק תיקח גיטרה ותשיר. אז הוא היה עם הזוד קדושה, אתה יודע. אמר לו, הרב, אני מבקש לך, תכתוב לי את זה על פתק. אמר לו, למה? אני אומר לך, זה אמת, אתה לא רוצה. אמר, לא, אני רוצה לקחת את הפתק הזה, אחרי 120 שנה, לבוא איתו לבית דין של למעלה, להגיד, אחד מצדיקי הדור אמר לי את הדבר הזה, אני רוצה שיהיה לי גיבוי. יהודי, רוצה להיות בטוח, הוא צודק, הוא הולך פה על עסק, על עסקה. הוא כתב לו, הבעל תשובה, שיקיים כמובן את מצוות התורה, ורוב היום רק ישיר וישבח את הקדוש ברוך הוא. אז מה מונח? הלכה למעשה, ודאי זה כל אחד לפי דרכו, שורשו, תיקונו. הדרכים, זה לא באמת הלכה למעשה עכשיו שכל אחד ייקח גיטרה ויתחיל לנגד ביערות, כן? זה כל אחד יש לו את הדרך שלו. אבל מה כן אנחנו יכולים ללמוד מתוך הדברים האלה? הוא רצה להרגיע אותו. להבין מה, כמה גדול העניין של הזכות של התשובה. אז יש סיבות, למה זכינו? יש סיבות, וחלק מהם כמובן נסתרות. אבל רבנו אומר פה, שיש שתי סיבות שאנחנו כן יכולים לדעת. כשמתגלית, שהקדוש ברוך הוא לפני הגאולה, מתחיל להוריד לעולם את תורה, התורה העתיקה סתימה,
את הפנימיות של התורה, ברגע שהיא מתחילה להתגלות בעולם, הנשמות מתחילות לקבל מהאור הגנוז הזה, מהאהבה שבכוח. זה דבר אחד. דבר שני, שיש צדיקים שגילו את המקום הזה, ואז הם יכולים להעיר לנו. ובאמת, הצדיקים שגילו את המקום הזה, הם גם הצדיקים שמגלים את התורה העתיקה סתימה, כי באמת זה הכל אחד. הם מאירים לתוך הנשמות שלנו את המקום, והם גם מגלים לנו את התורה. הלכה למעשה, קצת נגיד כמה מילים בעניין של... כמה משפטים. מה? כמה משפטים, לא כמה מילים. תודה. נחל נובע מקור מה? שתדל, שתדל. מי שלא יודע, תמיד זה המשגיח המוחני שלנו. ברוך השם. לקשר את זה לענייני הזמן, דבר ביתום הטוב, אחד הצדיקים הראשונים שהיה לו רשות משמיים לגלות את כל הבחינות האלה, זה היה רבי שמעון בר יוחאי. וכדי שהוא יוכל לגלות את כל זה, הוא היה צריך לעבור את ה-13 שנה במערה, רבי שמעון בר יוחאי. למעשה, כתוב שרבי שמעון בר יוחאי, למה הוא יכול לפתור את העולם מן הדין? כמובן שיש כמה סיבות. אבל אחת הסיבות, רש"י כותב במסכת סוכה, כי הוא לא קיבל שכר על איסורי המערה. ואנחנו לא יכולים, כשלומדים את זה בגמרא, זה כמה שורות מאוד יפות. רבי שמעון היה במערה, התחבא במערה, 13 שנה, כל הסיפור. אבל למעשה, אף אדם עוד מעולם לא למד, בטח לא 13 שנה, קבור בחול. כמו שהגמרא אומרת, הם היו מהבוקר עד הערב קבורים בחול 13 שנה, זה לא חודש. עכשיו הגמרא בהמשך מספרת שכבר על האור שלהם, היה כבר אפשר לגדל לזה, צמחים על האור שלהם, מרוב שנכנס שם החול. לחשוב את זה, ללמוד 13 שנה בתוך החול, קבורים בתוך החול תורה, זה לא דברים פשוטים הדבר הזה. למעשה, מי לומד תורה שהוא קבור בחול? מת. ואז אכן רבי שמעון בר יוחאי ורבי אלעזר קיימו בשלמות גדולה מאוד אדם כי ימות באוהל. וחז"ל ידוע דורשים באוהלה של תורה. זה, שם היה שלמות גדולה מאוד. והבן איש חי כותב שה-13 שנה האלה, מה גרמו לזה, לאן הם הביאו אותם? ככה הבן איש חי כותב, בן יהודע על מסכת בבא מציע, דף פ"ה. אז הוא כותב שמה שרבי שמעון ורבי אלעזר היו במדרגת אדם הראשון שלפני החטא. זה ביטל אצלהם את כל אחיזת הנחש והערה. ואמרנו, הבן שלך כותב את זה בפירוש על הגמרא בבבא מציע. למעשה התקיים בהם מה שהקדוש ברוך הוא אמר, את התיקון לאדם הראשון. אמר לו, אתה תגיע, תחזור למדרגה שלפני החטא. איך תחזור למדרגה שלפני החטא? אמר לו, כי אפר אתה ולפרת שוב. שתחזור לבחינת אפר, תוכל לחזור למדרגה של לפני החטא. רבי שמעון ורבי אלעזר חידשו שאפשר להגיע למדרגה הזאת, הנשמה עדיין בגוף ולהיות קבורים בחול. זה מה שהם חזרו אל האפר. לכן הם זכו למדרגה של אדם הראשון של לפני החטא. למעשה, בזכות המסירות נפש שלהם, של רבי שמעון ורבי אלעזר, היה בעצם, הם פתחו את הפתח שהתורה עתיקה סתימה, שזה סודות התורה, התגלו בעולם, התחילו להתגלות בעולם, וכמו שרבנו מגלה לנו פה בתורה, למד ג', כשזה, ברגע שמתגלים, שהתורה הזאת מתגלית בעולם, נדע שגם האהבה שבדעת מתגלית בעולם. וכפי, כמה שמתגלית הפנימיות של התורה וסודות התורה, ככה גם כנגד זה מתגלים הבחינות של האהבה שבדעת. זה קשור מאוד, למעשה כך, הסדר היה שכשכתבו את הזוהר זה בערך 1900 שנה, אולי טיפה פחות, אבל זה הסדר גודל, ולמעלה מ-1000 שנה זה נעלם, הזוהר נעלם. בפשטות, מה שאנחנו יודעים, לגאונים לא היה, ורק מעט מאוד ראשונים הגיע להם כתבי הזוהר, וגם שהגיעו זה היה חלקי מאוד, ולמעטים מאוד הגיע הזוהר הקדוש, עד תקופת הרמק. בתקופת הרמק, רבי משה קורדבורו התחיל כבר להתגלות יותר הזוהר. הרמק נפטר לפני 400-450 שנה.
קצת יותר מ-454 שנה, זה היה שין למד בערך, שין למד ב', משהו כזה, זה בערך 450 שנה נפטר הרמ"ק, הוא כבר כתב, הוא היה הראשון שכתב באריכות מאוד גדולה פירושים על הזוהר. ושתלמידיו שאלו אותו, הבעל הראשית חוכמה היה מתלמידי הרמ"ק, והיו גדולי עולם מתלמידי הרמ"ק, ששאלו אותו, מי ממשיך את הדרך? כי הרמ"ק כבר גילה שעכשיו השערים של השדות התחילו להיפתח. ברגע שהשערים של השדות התחילו להיפתח, התחיל מרבי שמעון, נשים לב, העלמה גדולה מאוד הייתה עד לתקופת הרמ"ק, ואז שאלו אותו, מי זה שימשיך את הגילוי? אז הוא אמר להם, תבררו מי רואה את העמוד הננורה בהלוויה שלי. אז תדעו שזה על ידו, ובאמת רבנו הרי היה בהלוויה של הרמ"ק, והוא היחידי שראה את העמוד הננורה. ומיד, זה היה, שניהם היו בצפת. תקופה קצרה הם היו ביחד בצפת. מיד, בפטירת הרמ"ק, הוא התחיל לגלות את כל סודות התורה, שזה עוד רובד של גילוי. הרמ"ק ורבנו הרי זה עוד רובד של גילוי של סודות התורה, ולמעשה משם זה נפתח השער. אז זה התפצל לכמה בחינות, הגילוי לכמה זרמים, זה התפצל, ועד למעשה, זאת אומרת, החלוקה היא כך, המקובלים הראשונים, חוץ מתלמידי הארי הקרובים והמערכו, היו המקובלים באיטליה, הם הראשונים שקיבלו באירופה את תורת הארי. איך זה קרה? תלמיד של רבנו הארי, רבי ישראל סרוג, בשליחות רבנו הארי נסע לאירופה, הוא הגיע לאיטליה, ואז הוא לימד את הרמ"א מפנו, שהיה גדול הדור, הרמ"א מפנו, הוא לימד אותו, הוא הביא לו את הקבלה של רבנו הארי, לרמ"א מפנו היה את הקבלה של הרמ"ק. עכשיו נוספה לו גם הקבלה של הארי, הוא הפיץ את זה מאוד, את הקבלה הזאת, ואז התחיל למעשה במשך 200 שנה, זרם מאוד גדול של מקובלים ענקים באיטליה. שמה בעצם, משם התחילה להתפשט הקבלה בעולם, מאיטליה. עכשיו, נראה לי שאמרנו את זה לפני כמה זמן, וזה די הרי זה לגלות את האור האלוקי בהסתרה הכי גדולה. כי תורת הקבלה זה, כמו שרבנו אומר פה, זה לגלות את התורה העתיקה הסתימה. זה היה צריך להיות דייקה באיטליה. זה כרך גדול של רומי. אם ישאלך אדם, היכן אלוקיך, אמור לו בכרך גדול של רומי. הוותיקן, זה אותיות התיקון. זה הבחינה הזאת. אחר כך זה התפשט. לאט לאט זה התפשט לצפון אירופה. וזה כמובן אוקראינה, מז'יבוז', ליטא, גאון וכן הלאה. זה התחיל להתפשט בזה. לפני כמה זמן אמרנו שההתפשטות, האור הגדול של התפשטות הקבלה בכמה זרמים, כל מי שהעיר את זה, זה כבר נמלא, אנחנו מדברים אחרי רבנו הארי, חיו בשנת תפקוף. שנת תפקוף זה שנת 500 של האלף הזאת. תף זה 400, קוף זה 100. תפקוף זה שנת 500 של האלף הזאת. וידוע שלפי התורה זה ויהי ערב ויהי בוקר. אז מה זה שנת תפקוף בסדר היום? זה בדיוק המעבר בין היום ללילה, זה הנץ החמה. והתורה שהייתה בנץ החמה של האלף הזאת, זה התורה בעצם שהולכת ומתפשטת. מאיפה זה, מה היו הזרמים הגדולים העיקריים? אחד זה הרשש. כל מה שאנחנו אומרים היה חי בשנת תפקוף. הרשש בארץ הוא היה. הרמח"ל ותלמידו, תלמיד חבר, הרמ"ד ואלי, היו באיטליה. הגאון בליטא והבעל שם טוב באוקראינה. כולם חיו באותה שנה, בשנת תפקוף. וידוע שכל התורה בעצם של הדורות האלה זה מהצדיקים האלה. הם ממש נצח חמה של האלף שלנו. מה? כן, השור של כל החסידות. החסידות זה למעשה הפנימיות של הפנימיות של כל התורה. אבל הכל התחיל מהגילוי של רבי שמעון בר יוחאי. אז הרמח"ל שואל איזה שאלה, אם זה התחיל מרבי שמעון בר יוחאי, ולמעלה מאלף שנה זה הכל היה נסתר, מה הבעיה? אז בשביל מה היה צריך לגלות את זה אז? זאת אומרת, אם צריך להתחיל לגלות את זה מלפני 500 שנה, מה הבעיה לקדוש ברוך הוא להביא צדיק שלפני 500 שנה יגלה את התורה הזאת? למה זה היה צריך להתגלות לפני 1900 שנה? אז הוא אומר שהרמח"ל אומר דבר נפלא מאוד. הוא אומר שעצם העובדה שכבר זה נאמר פה בעולם הזה,
בעולם הזה, כבר התחיל לפעול את התיקונים שלו מלמעלה. הם פעלו בבחינה נעלמת, אבל הם כן פעלו גם בעולם העליון וגם בעולם התחתון, כבר פעלו והכינו בעצם את הכל. אז זה, לכן כל התחלת הדרך הזאת של גילוי אהבה שבכוח, גילוי הגאולה והתורה, זה הכל התחיל מרבי שמעון בר יוחאי. והבחינה של רבי שמעון בר יוחאי, נגיד נקודה על זה, שהגמרא מספרת שאחרי 12 שנה בא אליהו הנביא ועמד על פתח המערה ואמר, מי יודיע לבר יוחאי שמת קיסר ובטלה הגזרה? אז זו שאלה ששואלים, למה הוא אמר את זה בצורה כזאת? הוא היה בא אליהם הרבה. אליהו הנביא היה בא הרבה לרבי שמעון ורבי אלעזר. אתה מלמד אותם תורה, תבואו, תגיד להם, רבי שמעון, הקיסר מת, בטלה הגזרה, אתם יכולים לצאת. לא, הוא בא ואמר את זה, מי יודע? ואז הם יצאו, הם יצאו. יש מדרגה שנקראת מי? אמרת. אין לכי נמי, כן. כשהם יצאו, אז היה אחרי 12 שנה שהם היו במערה. אז הגמרא מספרת, הם לא היו בבחינת בני אדם, רבי שמעון. לכן כל מקום שהם ראו, איזשהו ביטול תורה, מה זה ביטול תורה? לא שאדם יכול ללמוד ומבטל. אדם עובד לפרנסתו בשביל לחיות, לא יכולו לסבול את זה, שרפו את המקום. נתנו עיניו, בכל מקום נתנו את עיניו, ושרפו. אז אמרת הגמרא, יצא בת קול ואמרה, לשרוף עולמי, יצאתם למערה, תחזרו בחזרה למערה. חזרו למערה. עכשיו נשים לב שהחזרה למערה זה לא כמו הכניסה הראשונה. הכניסה הראשונה זה היה בגזרת הקיסר. פה זה היה בגזרת בת קול. זה לא פשוט. למה זה לא פשוט? כי עד שלא תהיה בת קול שאומרת להם, אתם יכולים לצאת, הם לא יכולים לצאת, אסור להם לצאת. זה כבר לא תלוי משהו בעולם הזה. ואז, אחרי 12 חודש, אמרו, משפט של רשעים בגיהנום, 12 חודש, ואז יצא בת קול ואמרה, אתם יכולים לצאת מהמערה. אני אספר את הגמרא, שהם יצאו, רבי אלעזר ממשיך לשרוף. רבי שמעון מרפא. אז בסדר, זה כזה שהוא אומר, זה בעיה של חינוך, בן ואב, וזה לא צריך, אז רבי שמעון, תדאג. והיה מרפא. כל דבר שרבי אלעזר שרף, רבי שמעון ריפא. מה זה העניין הזה שבפשט? אחרי 13 שנה. ואז עברה, זה היה השנה ה-13. אז פעם דיברנו על זה שמה קרה בשנה הזאת? כמובן, עיקר השאלה, מה קרה אצל רבי שמעון בשנה הזאת? יש שתי דרגות אצל צדיקים. יש צדיקים שמרוב הקדושה הם לא יכולים לקבל את העולם. הם לא יכולים לקבל איזושהי נקודה של פגם. המלאכים, אם הם רואים, רק רואים איזשהו כיוון של גשמיות, הם מיד שורפים את המקום. הם לא, זה בחינה שלא יכולים לסבול את לא יכולים לסבול את זה. זה מדרגה של צדיקים קדושים מאוד. אבל יש צדיקים יותר גבוהים מזה. זה נקרא הצדיקים שנכללו ביוד ג' מידות של רחמים, ובאמת זה היה מהתורות האחרונות של רבי שמעון גילה, סוד הדקנה, סוד היוד ג' מידות של רחמים. אז מה ההבדל? הצדיק שעלה ליוד ג' מידות של רחמים, יש לו את כל הקדושה והפרישות של הצדיק במדרגה הראשונה, אבל מה יש לו עוד? הוא יכול להתחבר ולאהוב ולהתקשר עם כל יהודי ויהודי. ולהבין כל יהודי. לכן הוא כבר הצדיק שמרפא את העולם. הצדיק במדרגה הראשונה שורף את העולם. הצדיק במדרגה היותר עליונה הוא כבר מרפא את העולם. ובאמת, כמה שאנחנו יכולים להבין, כי זה גבוה מעל גבוה הצדיקים האלה. אבל מה שאנחנו קצת יכולים להבין במעבר בין מבחינת המדרגה של 12 שנה למדרגה של 13 שנה, להתקלל מיהוד ג' מידות של רחמים, איך הצדיק, מה הצדיק צריך לעשות, או מה עבודתו של הצדיק, לעלות ליהוד ג' מידות של רחמים. אז זה למעשה כתוב בספר פרי הארץ. בספר פרי הארץ הוא אומר דבר נפלא מאוד. הוא אומר שהמידה ה-13, השנה ה-13, לעלות לשם, הקדוש ברוך הוא מראה לו, אתה קודש הקודשים, מסרת את הנפש כל ימי חייך, על עבודת השם. ואז בשנה ה-13 נפתח דעת חדשה לצדיק, והקדוש ברוך הוא מראה לו, אם אני לא הייתי מוליך אותך כל העבודה הזאת, אין בינך לבין כל אחד מפושעי ישראל ולא כלום.
אז הפרי הארץ אומר, עד שמתברר לו באמיתות ליבו שאין לו שום מעלה על שום יהודי. כשמתברר לו הבירור הזה, הוא כבר יכול ללמד זכות ולקבל ולאהוב כל יהודי. הוא אומר, נכון, אני מלאך, הוא בן אדם, לא סתם בן אדם, תראה איזה שוגע, בן אדם עם שיגונות כל היום, שיגונות, אהבות, מידות. אבל למה אני מלאך והוא כל כך נמצא איפה שהוא נמצא? כך הפרי הארץ אומר, למה? מה הסיבה? מתברר לו באמיתות ליבו שאין לו שום מעלה על שום יהודי, ורק בורא עולם עשה את שזה יהיה ככה. ואם בורא עולם היה רוצה, בקל זה היה פשוט מתהפך. אז זה היהודי שמסתובב ברחוב, היה עכשיו קודש הקודשים, ואני הייתי ברחוב. ובידיעה הזאת, בהשגה ובידיעה הזאת, מתקשר עם כל נשמות ישראל, וכשהוא לא הוא מעלה את כולם. וזו הבחינה שרבי שמעון השיג בשנה ה-13. אז לכאורה, יש פה שאלה. אז אם זה היה השנה ה-13, למה רבי שמעון השיג את זה ורבי אלעזר לא השיג את זה? אחר כך גם רבי אלעזר ודאי השיג את זה. אבל למה כשיצאו מהמערה, רבי אלעזר עדיין לא השיג את זה? מכיוון שזה נקרא סוד הדקנה. סוד הזקן, היו גם עמדות של החמים, זה נקרא סוד הזקן. ואומר רבי נוערי, גם בזוהר כתוב וגם רבי נוערי מעריך בזה, ויש זקן שחור ויש זקן לבן. הזקן השחור זה המדרגה הראשונה של הצדיקים. הזקן הלבן זה המדרגה השנייה של הצדיקים. כל אדם צריך להתפלל כל החיים שלו שיזכה לזקן לבן. יש כאלה שצובים. אז אנחנו שואלים שאלה אם מותר כבר לצבוע את זה ללבן. זה לא באמת ככה, ודאי שלא. למעשה, הזקן הלבן זה נקרא התקללות. לכן, רבי שמעון נכלל בזה, נכלל בזה, ורבי אלעזר עדיין לא, מצד עשיית הדשמיה של הגיל. לא שרבי אלעזר היה חסר מעבודתו של רבי שמעון, אלא מצד הגיל הוא עוד לא יכל להגיע, עוד לא יכל להגיע לבחינה הזאת. ויש כמה דברים מאוד מעניינים על הנקודה הזאת. יש ספר שנקרא אמת ליעקב, של רבי יעקב ניניו, אחד מגדולי המקובלים בישיבת בית אל לפני 150 שנה. ויש שם שאלה, שאלו אותו, בחור צעיר בן 28, שואל את רבי יעקב נינו, אומר, הזקן שלי התהפך להיות לבן, האם יש בזה בחינת גילוי שהתחלתי להתקלל ביהוד ג' מדדות של רחמים, שהזוהר ורבנו ארי כותבים את כל זה? אז רבי יעקב נינו מאוד מתפלפל בנקודה הזאת, מאוד מעריך ומתפלפל, מביא הרבה ראיות לכאן ולכאן, וההלכה, המסקנה, כן, זה סימן שכן. אז ראיתי חידוש, יותר נכון שמעתי את זה, אבל אני יודע באיזה ספר זה מובא, ראיתי חידוש מופלא, אחד הפוסקים, אני לא יודע מי זה, אני רוצה שם נברר את זה, לא היה לי פשוט זמן לעיין בספר, יש לי את הספר הזה, הוא כותב דבר מופלא, יש מחלוקת, בין, בפשטות זה בין המקובלים ובין הפשט, בעיקר זה בין רבנו ארי לבין מרן, הבעל השולחן ערוך, מפני שיבה תקום, מאיזה גיל זה? בפשט זה גיל 70, מגיל 70 זה נקרא גיל שיבה. הרבנו הרי אומר בגיל 60. המקור של המחלוקת זה בתנאים. רבי שמעון אומר מגיל 60, ויש דעה מגיל 70. אז הרבנו הרי בשער הזה, בשער המצוות, אומר במפורש, הוא פוסק להלכה מגיל 60. סתם לדעת שהיום לא כל כך, ממש מצוות שלפעמים נוהגים להקל בהן. אבל אדם צריך לדעת, שינסה כן לקיים את המצווה הזאת. מדוע? כי רבנו ארי כותב בשער הכוונות, שער המצוות, בכמה מקומות הוא אומר, שאדם שמקיים את המצווה מפני שיבה תקום, נמשך עליו אור רוחני מאוד מאוד גבוה. אז יש כוונה, יש איחוד, שהאדם שמקיים את המצווה, מה הוא מקבל? מול קרא לי. ברוך השם. שנייה. אבל סיפר לי ידיד שלי, שיש בספר מסוים, הוא אמר לי את המקור של זה, הוא אומר שיש שם חידוש של אחד הפוסקים, חידוש עצום, הוא אומר, ואם אדם יש לו זקן לבן, אז לקום לפניו גם לפני גיל 60. כן. זאת רואים את מכל הדברים האלה, רואים, כל העניין הזה זה ההתקללות ביוד ג' מידות של רחמים, וההלכה למעשה זה, כשמתברר לאדם, שברוך השם, זכיתי לעשות, ואני רוצה לזכות, ואני גם למסור את הנפש הלאה, אבל הכל זה מתנת חינם. כשאדם יזכור את הנקודה הזאת, שכל מה שהוא מקבל זה מתנת חינם, זה בהלכה למעשה נכלל בזקן הלבן. שם הגמרא אומרת,
ממשיכה הגמרא, רבי אלעזר שורף, עד שיום אחד לפני כניסת שבת, ראו את ההוא סבא שרץ לפני, בין השמצות של כניסת שבת, עם שתי אגודות הדסים בידו. עצרו אותו ושאלו אותו, סבא, למה לך זה? הוא אמר, לברך, ברכת הריח. שאלו אותו, ולמה שתי אגודות הדסים? אמר להם, אחד כנגד זכור, אחד כנגד שמור. אמר רבי שמעון לרבי אלעזר, בוא ראה כמה חביבים מצוות על ישראל. אז אומרת הגמרא, ית ודעתי די רבי אלעזר. התיישבה דעתו, זהו, הוא הפסיק לשרוף את העולם. אחד השאלות המעניינות שיש שם בגמרא, הלשון של הגמרא, חזו ההוא סבא דראית. ראו את ההוא סבא שרץ בין השמשות. ברגע שכתוב ההוא סבא, מה זה אומר בעצם? מה זה ההוא סבא? מה זה אומר לנו? שזה לא סתם אדם מבוגר. המילה ההוא זה ה' הידיעה. זאת אומרת, זה מדובר פה בעצם על סבא מסוים שרץ בין השמשות. ואז, מי זה הסבא הזה? אם זה סבא שרץ בין השמשות, מי זה הסבא הזה? אז בגמרא, במסכת חולין, בדף וב, שם התוספות אומרים, ויש מפרשים, איפה שכתוב בשס, סבא, הכוונה לאליהו הנביא. התוספות אומרים, ואי אפשר להגיד את זה בכל מקום. התוספות עצמם אומרים, ואי אפשר להגיד את זה בכל מקום, כי יש מקומות שאי אפשר להגיד, לפרש את זה מכל מיני סיבות, אי אפשר להגיד שזה אליהו הנביא. בכל מקום, ובדרך אגב, התוספות עצמם מביאים שעל הגמרא שלנו אי אפשר להגיד את זה. זה מאוד מעניין. אמנם לא בגלל הסיפור הזה, יש שם המשך, והגמרא אומר, והתוספות שם כותבים. ואי אפשר להגיד את זה על הגמרא שלנו, שזה אליהו הנביא. למעשה, יותר ממה שמובא הסבא בשס, מובא הסבא בזוהר הקדוש. וגם בזוהר, המפרשים שואלים, מי זה הסבא הזה? זה ודאי, יש סבא דה משפטים, שגילה לרבי שמעון, כל סודות הגלגול, זוהר פרשת משפטים, לכן זה נקרא סבא דה משפטים. אבל בהרבה פעמים הסבא מופיע, והרמק בספר שנקרא אור יקר, זה פירוש על הזוהר, אז אומר שם הרמק, והוא חוקר, מי זה הסבא? אז הוא מביא לשון, שמובא בתיקוני הזוהר, שמשה רבנו פונה לסבא, בהערכת כבוד מאוד מאוד יוצא דופן, בכבוד נוראי. אומר הרמק, אי אפשר לפרש את זה על שום אחד מהצדיקים שאנחנו יודעים. אומר איזה. אז הוא אומר כמה אפשרויות בדבר הזה. אבל רואים שהסבא הזה זה בחינה גבוהה מעל גבוהה. ובאמת, זה נשמה שבאה מגן עדן, גן עדן עליון לפי הבחינה, ללמד את רבי שמעון בר יוחאי, ותלמידיו ללמד אותם סודות התורה. זה מה שכתוב, זה כתוב בזוהר, דבר הזה. אז למעשה אין לנו השגה או ידיעה מי זה הסבא הזה. אנחנו לא יכולים לדעת מי זה. רק שבחיים מוהר"ן, אות רש עין בית. רבנו אומר בלשון הזאת, אני הוא סבא דסבין. אבל כל הבחינות האלה, זה, רבנו גילה לנו שזה הוא בעצמו הסבא דסבין. זה שתי בחינות, זה שתי מדרגות, גם צריך להבין, סבא זה עריך, סבא דה סבין זה עתיק, זה שתי מדרגות שהצדיק כלול, זה קשור גם לשתי אגודות הדסים בבחינה הזאת. אז למעשה, מהחידוש שיש לנו מחיי מוהר"ן, הסבא, כל פעם, כל מקום שכתוב הסבא, ואנחנו לא יכולים לפרש את זה על אליהו הנביא, אז זה בעצם רבנו, זה נשמת רבנו, שבא ללמד תורה. אז יצא לפי זה, שעכשיו כל הפירוש של הגמרא יצא לפי הדרך הזאת, שחזו הוא סבא שרץ לפני בני השמשות, בן השמשות ראו את נשמת רבנו, רצה להכניס ריח טוב בנשמות ישראל, והם הבינו את הסודות, אז הם שאלו, ודרך אגב, הלשון של הגמרא, חזו ההוא סבא, דראית. חזו בדרך כלל, זה לשון של הזוהר, תחזי. זה מדבר על ראייה רוחנית בדרך כלל. ראו אותו באיזושהי בחינה, אולי, אנחנו לא יודעים, אולי זה פשט, אבל ראו פה משהו רוחני ודאי, גבוה מאוד. ראו את נשמת רבנו רצה להכניס ריח טוב בנשמות ישראל. וזכור ושמור זה שתי המשיחים. אחד זה כנגד משיח בן יוסף, אחד זה כנגד משיח בן דוד. ואז ית ודעתי דה רבי אלעזר. זה מה שישב את רבי אלעזר. למה התיישבה דעתו בזה? שרבי אלעזר, מה שלא התיישבה דעתו, זה היה מבחינת להביא את הגאולה.
זה כל העניין של המערה, בגילוי הזוהר הקדוש. אז עכשיו, שקרה הבחינה הזאת, שקרה את הבחינה הזאת, אז ית ודעת עדר רבי לזה, הוא הבין מה שרבנו אומר. הוא אומר, ההתחלה הייתה ממה שנקרא, מהבחינה שנקראת עיר וקדיש משמי הנחית. ראשי תוות שמעון. עכשיו יש בעולם נחל נובע מקור חוכמה. זה התחיל מרבי שמעון, ולמעשה הסתיים עד הרגע של הגילוי, זה הסתיים אצל רבנו. משיח כבר יוריד את כל הבחינה הזאת, יוריד את כל הבחינה הזאת. תשמעו לערוץ של הרב וישארו מעודכנים.